אני רק רוצה להגיד לכם, ואני תכף אראה לכם, שגם כאשר אנחנו יורדים מההווה עד לחצי הדרך, הסיפור האבולוציה מתועד בצורה פנטסטית. אז אם אני לוקח כאן למשל את, סליחה, את האדם המודרני, אני רואה שהפנים שלו מאוד מאוד מקובצות, אני רואה שהמצח זקוף לגמרי, כמובן ביטוי לנפח מוח גדול, אני רואה למשל שאין לו את רכסי גבות העיניים, מהסיבה הפשוטה שהנפח המוח הפך להיות כל כך גדול שהוא כאילו נשפך מעל רכסי גבות העיניים. זאת הגולגולת שכל אחד מאיתנו נושא על כתפיו. יותר נמוך, ודווקא ישראל משחקת תפקיד חשוב, יותר נמוך, אנחנו מגיעים מוזיאון רוקפלר, יש לה דבר מאוד נדיר במוזיאונים, יש לנו תצוגה של האורגינל ממש, בדרך כלל האורגינלים הם בתוך כספות, אנחנו רואים את אחד מאנשי הכרמל. כאן גילו 100,000 שנה, ואנחנו רואים שיש לנו את רכסי גבות העיניים, ויש לו סנטר, אבל אנחנו רואים גולגולת הרבה יותר פרימיטיבית. ואם אנחנו יורדים עוד יותר למטה, גם כן בארץ, במערה נפלאה שאני ממליץ לבקר בה, לקראת שפך, לקראת מוצאו של ודי עמוד לכנרת, זאת הכנרת ברקע, יש לנו את מערת זוטיה. מערת זוטיה או מערת גליל, וב-1925 כבר נתגלתה שם גולגולת מאוד חשובה. ובכן, זאת הגולגולת. גם הגולגולת הזאת מוצגת ברוקפלר, ואתם יכולים לראות, למרות שקצת מאוד נשאר ממנה, אתם יכולים לראות יפה מאוד את רכסי גבות העיניים הבולטות מאוד, אתם יכולים לראות את המצח הנטוי, ויש כאן עוד כמה וכמה סימנים אחרים, אבל אתם רואים משהו עוד יותר פרימיטיבי, גילו 400,000 שנה, קצת פחות, קצת יותר, אבל באמת עתיקה מאוד. גם מי שבחן את הגולגולת הזאת ברוקפלר יכול להיווכח, היא ממש מאובן מאבני השדה, אבן מאבני השדה. ויותר נמוך, יש לנו גולגולת הפעם בגרמניה, גולגולת שנקראת הגולגולת משטיינהיים, ואנחנו רואים נפח המוח הולך וקטן, רכסי גבות העיניים הם יותר ויותר בולטות, וכך אנחנו יורדים הלאה והלאה, איש פקינג, המאובנים המפורסמים מפקינג, ויותר קדום, רק עכשיו התגלה, זו תמונה שאף אחד עוד לא ראה, דווקא בגרוזיה הם מעדיפים להיקרא ג'ורג'יה, ואתם יכולים לראות כאן גולגולת יפהפייה שגילה 1,800,000 שנה. היא עדיין עוד לא התפרסמה, רק לאחרונה ממש ראיתי אותה. וזאת הגולגולת, שימו לב, גולגולת קטנטנה, אני מחזיק אותה בידיי, אתם רואים את רכסי גבות העיניים, המצח בכלל לא בולט, מאוד מאוד קטנה. נפח המוח שלה כאן, אנחנו יורדים כל הזמן מ-1400 ל-1100, ואנחנו יורדים ל-1900, וכאן מדובר על 700 סמ"ק. ועוד יותר נמוך, אנחנו חוזרים לאפריקה, עוד יותר נמוך יש לנו את היצור הקטנטן שנקרא הומו הביליס. זה היצור הראשון מבחינה כרונולוגית שמתחיל להופיע עם כלים. הכלים הם כלים בתכלית הפשטות. אתם יכולים לראות אותם כלים, כל אחד אומר לעצמו, יש לי בגינה כאלה כלים. אבל האמת היא שזה כלים שעברו איזושהי סטנדרטיזציה, זה חלוק שהטיזו ממנו כמה נתזים, ואלפים של כלים אלה אנחנו מוצאים באזור שאנחנו מחפשים את המאובנים.